בוקר טוב. אנחנו בפתחה של היממה ה-18 בעזה, צהל ממשיך בתקיפות. מיקוד האש שלנו הוא בבירת הטרור בלב העיר עזה ושכונות שמצפונית, באזור הצפוני של רצועת עזה, בדגש לשכונת זיתון, סג'איה, ג'באליה, שתי. בשכונות האלה תקפנו תקיפות מאוד משמעותיות לאורך הלילה, ולכן אני גם חוזר ומדגיש לתושבי עזה שזזו דרומה מעבר לנחל עזה, אנחנו ממשיכים לתקוף בעוצמה באזורים של העיר עזה וסביבתה. שם החמאס מאבד את תשתיות הטרור שלו, שם החמאס נערך ומסדר את הכוחות שלו בהיערכות, ואנחנו ממשיכים לתקוף שם בעוצמה. לביטחונכם האישי, למי שלא עזב, נו דרומה, דרומה לנחל עזה. אנחנו בונים שם מאמץ הומניטרי שיאפשר את התנאים להתקיים שם. וחזרה צפונה מהווה סיכון עבורכם, תישארו בדרום, שם נבנה מאמץ הומניטרי משמעותי עם המצרים וארצות הברית על מנת לממש את קיומכם שם. כמו כן, אנחנו תקפנו הלילה מחבלי חמאס שנערכו לבצע פעולות טרור נוספות נגד העורף הישראלי, וזה קרה במספר מוקדים. הלוחמים שלנו, לוחמי צה"ל, ערוכים בשטח, מוכנים ונחושים. הם ממשיכים להתאמן ליום פקודה. שבועות לחימה ארוכים לפנינו, נפעל בעיתוי המבצעי הנכון ביותר ועל פי הנחיות הדרג המדיני. בצפון חיסלנו הלילה חוליות מחבלים שניסתה לשגר רקטות לעבר שטח ישראל ממרחב הר דוב. הכוחות בצפון ממצים כל מודיעין, מפעילים את חיל אוויר, מפעילים יכולות נוספות, תוקפים והורגים חוליות, רובם לפני שהם בכלל הצליחו לשגר לעבר מדינת ישראל, וכך נמשיך לעשות בצפון. תגובה משמעותית ותקיפה משמעותית והמשך הגנה חזקה. ביממה החולפת חיסלנו סך הכל 5 חוליות מחבלים, ונמשיך לעשות את זה מול כל חוליה שתהווה נגדנו איום. בעורף, אני רוצה לדבר על העורף. אנחנו רואים התמעטות של השיגורים מעזה. אסור לגלות שאננות. זאת בחירה של האויב באיזשהו ניסיון להרדים אותנו. יש עדיין יכולות שיגור מעזה. אנחנו צריכים לגלות ערנות. ההגנה שלנו היא לא הרמטית. מה שמאפשר לנו לקיים שגרה בצל מלחמה ולהסתכל על האתר של פיקוד העורף ולחזור במקומות שאפשר ללימודים, מה שמאפשר את זה, זה ההצמדות להנחיות. תמשיכו להסתכל באתר, תמשיכו להקשיב לפיקוד העורף, תמשיכו להתנהל באופן מופתי, נוכל ככה לנהל שגרה בצל המלחמה. ואני ממש מבקש לא לגלות שאננות. האויב יכול לבוא ולשגר רקטות, אנחנו מוכנים לזה, גם בהגנה האווירית וגם בעיקר אל מול ההתנהלות שלכם שהיא אחראית ומסורה. אמש שוחררו החטופות נורית קופר ויוכבד ליפשיץ, ושבו הביתה לישראל, נמצאות בבית החולים איכילוב. אנחנו שמחים על חזרתם לארץ ולחיק משפחתן. באותה נשימה אני רוצה להזכיר, בעליהן של יוכבד ונורית עדיין מוחזקים בשבי חמאס. הם 2 מתוך 222 חטופים, תינוקות, ילדים וקשישים. הצוותים המבצעיים של צה"ל פעלו באופן הדוק עם המתאם גל הירש ועם כל גופי הביטחון כדי לסייע בהבאתן הבטוחה ארצה. למצרים תפקיד מפתח בסוגיית החטופים והנעדרים. המאמצים שהיא משקיעה בסוגיה אפקטיביים ומוערכים. אנו פועלים איתה עם מצרים בשיתוף פעולה ומודים לה ולצלב האדום על העשייה שלהם בנושא. אנו מחויבים להשבת כל החטופים הביתה, ונמשיך לנהל מאמצים אזרחיים, מבצעיים, מודיעיניים, מסביב לשעון. לנגד עינינו עומדת המשימה הזאת, היא המשימה בעדיפות עליונה, החזרת החטופים הביתה. כחלק מהשחרור של נורית ויוכבד, הפיץ ארגון הטרור הרצחני חמאס סרטון ציני, שבו רואים את הנשים עם מחבלים שמקבלות מזון. אסור לנו להתבלבל לרגע. זה חלק מהטרור הפסיכולוגי שמפעיל עלינו חמאס, הוא מנסה להפעיל את זה נגד אזרחי ישראל, אבל גם נגד העולם כולו, על מנת להראות לכאורה שהוא ארגון אומני. זה סרטון טרור ציני שלא יצליח להשכיח מאף אחד מאיתנו, איך מחבלים רצחניים ונפשעים חדרו בשביעי באוקטובר לקיבוץ ולקחו בשבי
חטופות, נשים, מבוגרות, והשאירו את הילדים ואת הנכדים שלהם בבית. זה מעשה רצחני ונפשע. אנחנו לא נשכח ולא נפסיק להזכיר את זה לעולם. שאלות בבקשה. דובר צהל, הבכירים בממשל ביידן אמרו הלילה לניו יורק טיימס שצהל עדיין לא ערוך לתמרון קרקעי בעזה ושלא ברורות המטרות שלו, ואנחנו שומעים דברים דומים גם מהאלוף יצחק בריק. אז קודם כל, מה יש לך לומר בנושא המוכנות של הצבא, והאם יש סיכוי שהמלחמה הזאת תגיע לסיומה בלי שייכנס תמרון קרקעי לעזה? הכוחות שנמצאים באזור הדרום, כוחות היבשה הגדולים מאוד, התגייסות גדולה מאוד של צהל, אנשי המילואים, הכוחות הסדירים, מוכנים. הם ממשיכים להעמיק את המוכנות שלהם, ממשיכים להתאמן, ממשיכים לעבור על מודיעין, ממשיכים להתארגן עם הציוד הטוב ביותר, ממשיכים וממשיכים על מנת להגיע למוכנות הגבוהה ביותר. אנחנו נפעל ונפעיל את הכוח שלנו בהתאם למצב שבו יהיו את התנאים הטובים ביותר עבורנו, ולכן גם נשפר בעזרת חיל אוויר את המצב של השטח שיהווה ויהיו בו פחות איומים על כוחותינו. לצד העניין הזה יש שיקולים, מכלול של שיקולים, אסטרטגיים, אופרטיביים, טקטיים. צריך להסתכל על האזור, צריך להסתכל על עזה, צריך להסתכל על מאמצים נוספים שקורים בעזה, וכך אנחנו עושים, ובסופו של דבר יש פה הנחיה של הדרג המדיני שאנחנו צריכים לממש אותה. האם אנחנו מוכנים? אנחנו מוכנים ונחושים. לגבי הממשל האמריקאי, לארצות הברית, שהיא בת ברית אסטרטגית של מדינת ישראל, יש לה מכלול של שיקולים אסטרטגיים ואינטרסים במזרח התיכון. יש לה גם הרבה מאוד ניסיון עם מלחמות בעיראק ובאפגניסטן, ואנחנו גם לומדים מהניסיון הזה גם עכשיו וגם בעבר. צריך לזכור דבר אחד, המלחמה שלנו היא על הגבול שלנו, היא לא אלפי מיילים ממדינת ישראל. אנחנו מדברים על גבול עם מדינת ישראל, על הגבולות של מדינת ישראל. אנחנו ביום של אחרי המלחמה צריכים לחיות כאשר בגבול שלנו מנגד אין עוד איום כזה שיכול להיות כמו שהיה בשביעי באוקטובר. ולכן את זה, בסופו של דבר, זאת החלטה שאנחנו צריכים לקבל לבד, כי זה ביטחון מדינת ישראל.